אני באתי הערב להגיד לכם רק שתי מילים. יאללה בית"ר! הרוב מתפללים, בית"ר ירושלים, היא הכי קדושה, איך אפשר שלא? נולדים עם זה. וגם מי שלא, זה מושרש בו במועדון. Должен хорошо сыграть. Да, да. Чтобы они его тоже полюбили. הצעד הזה הוא צעד הרבה יותר משמעותי למועדון של בית"ר ירושלים מאשר ההישגים המקצועיים של כל העונה כולה. Все равно понятно. Конечно, я думал, что будет реакция. А зачем она нужна была? Ну, именно, чтобы вот подчеркнуть, показать обществу, какое оно, конечно. גם היום יעבור חלק, אין לי בכלל ספק. Все, желаю удачи, я надеюсь, что вам это не мешает. Саша, ליברמן, איפה הדעות שלך, ליברמן? איפה הדעות? תזכרו טוב, זה רק ברצון. ריקן עם הכדור הזה לסדייב! לרשת! זה היסטוריה בבית"ר ירושלים. מועדי בית"ר ירושלים עכשיו נוטשים את טדי. אני לא מכיר תופעה כזו בעולם. מי עשה לנו בוז שעלינו? הקהל שלנו?